עוד דיאטה שנכשלה, או סיגריה שנכנסה לפה לאחר שנשבעתם להיגמל, כדאי לשקול שיטת טיפול נוספת, דמיון מודרך. איתנו דוקטור חווה פרי, יועצת רוחנית, מטפלת אלטרנטיבית ומומחית לדמיון מודרך. בוקר טוב. בוקר אור. כולנו יודעים מה זה דמיון. נכון. אבל מה זה דמיון מודרך? בואי נתחיל בקצרה מה זה דמיון. בעצם בואו נבין שזאת יכולת מולדת שיש לכולם. מתנה אלוהית, אני אקרא לזה, שהיא קיימת בכולנו. אני מאמינה שאפילו בבעלי חיים, אבל לא בדקתי. לא שאלנו אותם, לא ענו לנו. ואולי לא נבין את השפה שהם כן יענו. והיכולת שלנו להשתמש בדמיון בכדי ליצור מציאות, זאת המתנה בעצם, שהיא קיימת בתוכנו, אבל אנחנו לוקחים אותה כדבר מובן מאליו. ומתמקדים רק בחמשת החושים שאנחנו מכירים, ראייה, שמיעה, מגע, טעם וריח. אז דמיון מודרך זה דרך להשגת מטרות, ובמטאפורה קצרה אני אומר שאם האדם הוא אומן, והחיים שלו זה היצירה שלו, הכלי ליצור את היצירה זה הדמיון. כי כל דבר נולד פעמיים, פעם במציאות הפיזית, ופעם במציאות המטאפיזית, כמו שקודמי דיבר על אותה מציאות קבלית, שאני בעצם למדתי מטאפיזיקה ועשיתי דוקטורט בזה, וזו תורה שעוסקת בטבע, או מה שמעל הטבע, מה שנעש מעל הטבע. איך התהליך נעשה? איך דמיון, מה קורה בזמן התהליך? הדמיון קיים בתוכנו תמיד. אנחנו כילדים מדמיינים כל הזמן ונהנים. אני חושב שזה הולך לאיבוד אפילו במהלך השנים, אם אתה לא משמר אותו. נכון, לפעמים, אני לא חושב שזה הולך לאיבוד, אבל פחות משתמשים בו. הקטע של מה זה יביא לי בעצם, מה אני צריך לעשות בדמיון מודרך. דמיון מודרך זה מצב שבו במצב של רגיעה, אני יכול להתחבר אל היכולת הזאת, ומאפשר לעצמי פשוט לנוס מעבר להיגיון, ולהיכנס לאיזשהו מקום אחר, שבו אני יכול ליצור תמונות מנטליות. אז בואו נלך למקומות פרקטיים. אנשים רוצים לעשות דיאטה, אנשים רוצים להיגמל מסיגריות. מעישון, איך עושים את זה בעזרת דמיון מודרך? הקטע שדמיון מודרך הוא אחד הכלים בכל תהליך, זה לא רק. זה שאני אדמיין את עצמי רזה וחטובה בביקיני בחוף תל אביב, אם אני לא אשמור על אורח חיים בריא ולא אעשה פעילות גופנית, קרוב לוודאי שזה יהיה תסריט מאוד נחמד בדמיון שלי, ואם אני אשנן אותו מספיק פעמים לאורך זמן, כי המוח לוקח בערך 6 חודשים ליצור ערוץ חדש, ואז אולי ייווצר בי הכוח של האילן, כמו שהוא אמר, אותו דחף פנימי לפרוץ החוצה ולפעול בנושא. אבל הדמיון בעצמו הוא אחד הכלים הכי לדעתי משמעותיים, בגלל שזה כוחו של האדם. אם אני הולכת לדיקור, מישהו מדקר אותי. אם אני הולכת למסאז', מישהו מעשה אותי. פה אני צריכה להשתמש בכוח הפנימי שלי שיש לכל אחד מאיתנו. שכמובן את מדריכה בעזרת ההדרכה שלך. נכון, בעזרת הנחיה. את מכניסה אותנו לאותו שקט, נכון. עושה סוג של מדיטציה. בדיוק, זה בדיוק ככה. שהאדם נמצא במצב של רגיעה, התת מודע שלו יכול ללמוד ביתר קלות. הרכבות קצת, את יודעת. כן, אנחנו פשוט עושים קצת שקט, בדיוק. ובתוך השקט אפשר לשמוע גם מיקוד וגם שקט, וגם היכולת שלנו לסגור טיפה את כל העולם החיצוני ולהתמקד יותר בקשב הפנימי. ואז הדמיון יכול לרוץ קדימה, כי כולנו מעופפים ביום מספר פעמים אתה בנהיגה ואתה בכלל לא שם והכביש שם, ואתה ממוקד בנהיגה, אבל אתה בעצם במקום אחר. אבל איך מסיימים את התהליך, איך באמת עושים את השינוי? כי חוזרים למציאות, חוזרים לרעש בראש. הקטע הוא שכל דבר בחיים הוא תהליך של למידה. ואם אתה עובר ומשנן וחוזר, כמו לוח הכפל, תרגול, פשוט תרגול, לקחת זמן לשקט, ליצור תמונה מנטלית שיוצרת גם תחושות, שבונה גם אמונות, כי תהליך החיים הוא בעצם אותם תמונות מנטליות שיצרנו, אותם אמונות שבנינו, ואותן תחושות שחווינו, וזה מי שעושה אותנו אנחנו. למי זה מתאים? זה מתאים לכל אחד שרוצה להגשים מטרה מסוימת, לא משנה אם זה בקטע הבריאותי. כי עצם הרגיעה מורידה את רמת המתח ועוזרת לאדם להרגיש טוב יותר. הוא לומד לנשום נכון, הוא לומד פשוט להשתחרר מהמציאות לדקה, לשתיים. אז בעצם זה לא מתאים לכולם. לכולם. יש אנשים שרוצים יותר להשיג מטרה שקשה להם בדרכים אחרות. אם תעשה דיאטה לאורך זמן, ותתמיד בדיאטה, ולא תפסיק, כל יום תשמור, שאני קוראת תשמור, שאני לא מאמינה בשמירה, אבל בוא נגיד, אתה לא תרפה,
ואתה לא תשנה את התמונה הפנימית שלך ואת האמונה שגרמה לך ואת האכילה הרגשית שיצרה את ההשמנה הזאת, זה לא יעזור. אתה בסיכומו של דבר תהיה אחד מ2% האלה שלא הצליחו. אולי 2% באוכלוסייה מתמידים לאורך זמן. כמה פגישות אני צריכה בשביל לשנות את התמונה בראש? הכל תלוי במה אתה רוצה להגשים. אם היינו רוצים להגשים מטרה לשנת... אני רוצה לרדת 10 קילו. אני רוצה להפסיק לעשן. אני רוצה הרבה דברים. אוקיי. בוא נתחיל עם זה שההחלטה היא המפתח הראשון. נו. את רוצה נסיך. כן. אבל זה... מה, את לא רוצה? את יכולה למגנט אותו. את יכולה ליצור תמונה מנטלית, לחוש את התחושות, לראות את החוויות, לשמוע את הקולות, ויחד עם זה ללכת לחפש. עם כתר או בלי כתר? ראיתי את הכתר שלך, הוא מקסים. בשביל הנסיך צריך כתר. תעשי לי כמה אבנים יפות, והכל יהיה בסדר. זה מתאים לכל אחד? זה מתאים לכל אחד. עם ילדים התוצאות פשוט מדהימות. כן, כי הם עוד לא התקלקלו עדיין. לא, הדמיון שלהם כל כך פתוח, אין לו גבולות. את יכולה באמת לטפל בבעיות של ילדים סובלים מהם, בקשב וריכוז? לגמרי. אלימות, חוסר ביטחון? אלימות היא פשוט תוצאה, היא לא הדרך. הדרך זה למה הילד הזה גדל בלי גבולות, וחושב שהוא צריך לקבל משהו בכוח, כי הוא לא יודע דרך אחרת. אז האלימות היא התוצאה הסופית. זה גם כלי נהדר. דמיון זה באמת אחת המתנות הגדולות שקיבלנו, וצריך לנצל את זה. אני חושבת שאיינשטיין אמר את זה מאוד יפה. מה הוא אמר לסיכום? הוא אמר שהידע יש לו גבולות, אבל הדמיון חובק עולם. והוא צדק. לגמרי. והוא צדק. אני מודה לך. תודה רבה לך. גם